היום. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והקללה, אם לא תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. ראה, אמרנו כמה פעמים, ראשי תיבות, ראה אלול הגיע. שבת מברכין אלול. כל השנה בן אדם אומר, טוב, יגיע אלול, עשרת ימי תשובה, נחזור בתשובה. כל השנה בן אדם אומר, וכשיפנה שני, זהו, אומרים לו, תמרור, עצור. הנה, עכשיו הגיע הזמן. כל השנה דחית, דחפת לאלול, הגיע. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אומר רבי נשחי, היום הכוונה היא לשמש. אנחנו מביא גמרא במסכת יומא, שהגמרא אומרת, ההוא חרגה דיומא. יומא, בכינוי לשמש. השמש יש לה דבר והיפוכו. השמש היא מלבינה את הבגדים והיא משחירה את הפנים. בן אדם שיעמוד הרבה בשמש, יראו אלה שנמצאים בארצות החמות, אז העור שלהם כהה מאוד. אבל כשהם נמצאים חשופים לשמש. אבל תשים בגד עם קטם, בגד לבן עם קטם, השמש מלבינה את הבגדים. זה כוח, דבר והיפוכו שהקדוש ברוך הוא נתן לשמש. אותו הדבר השמש, היא ממיסה את הקרח, תשים קרח וחם השמש ונמס, אבל את השעבה היא מקשה אותה, אז זה דבר והיפוכו. השמש יש לו דבר והיפוכו. אז אומר רבי נשחי, הקדוש ברוך הוא נתן בעולם גם דבר והיפוכו. ראה אנוכי נותן לפניכם היום כמו השמש, כך גם ברכה וקללה. ותדע, ברכה, אם הקדוש ברוך הוא נותן לאדם, אדם שומע, מקיים תורה ומצוות, משתדל כמה שהוא יכול, והקדוש ברוך הוא נותן לו בריאות, נותן לו פרנסה, נותן לו כל מה שהוא מקבל פה בעולם הזה, זה לא מנקה לו כי הוא זה מהיהודים הטובים שמגיע לו בעולם הבא. זה כמו שאדם הולך למסעדה או בית מלון, יושב שם עייף, אומר למלצר, תביא לי כוס קוקה קולה עם קוביות קרח. הוא מגיש לו, כמה? 15 שקל. אני מסתכל עליו, 15 שקל, 10 שקלים אוכלים בקבוק קר עם כוס חד פעמי. אתה מביא לי כוס אחת, 15 שקל. אומר לו, אדוני, תסתכל על מה אתה יושב, יושב על קורסה, אתה מסתכל על השטיחים, אתה משלם פה על הכל, אתה משלם פה על הפלורוסנטים, אתה משלם פה על השטיחים. 15 שקל כולל הרבה דברים, זה לא כולל רק את הקוקה קולה. אבל יש כאלה ששותים קולה ועוד מקבלים מזכורת. והמלצרים שם, שהוא ישתה כמה שהוא רוצה ועוד יקבל בסוף החודש מזכורת. למה? אדוני, אם אני לא ימלצר פה ולא יתפעל פה את המקום, צריכים אותי פה. ככה גם אדם פה בעולם, אם הוא שומר תורה ומצוות, צריכים אותו פה בעולם, הוא מקיים את העולם. העולם עומד על לימוד תורה. כשיש רפיון באחד מהעמודים של העולם, אז גשרים נופלים, אז יש כל מיני בלגנים בעולם, כי יש רפיון. אבל כשהעולם, כשיש פה קיום של תורה ומצוות, העולם עומד. אז הוא יהנה, יקבל משכורת, יקבל בריאות, פרנסה, ועוד יגיע למעלה לשמיים, יקבל הכל, הוא לא נגע בכלל בקרן, עוד מגיע לו שכר שלם. אבל האדם שהוא לא קיים תורה ומצוות, אז הוא נהנה פה בעולם הזה, ולפעמים הוא נהנה יותר ממה שאתה נהנה, ואתה שומר תורה ומצוות, והוא לא שומר תורה ומצוות. אבל תדע לך שכל מה שהוא אוכל זה לרעתו. הוא אוכל את כל מה שמגיע לו. יש לו כמה פירורים, נכון? שגם אדם שהוא רשע והוא רחוק, אבל לא ייבצר שפעם הוא עשה איזה מצווה, עשה איזה טובה ליהודי, אז מגיע לו משהו. אבל תדע לך שזה כללה גדולה מה שהוא אוכל את זה, כי למעלה למשל, הוא יגיע למעלה, אגיד, איפה החלק שלי? אלו, אדוני, אין לך פה חלקה, שום כלום. אתה נע ונע תהיה בארץ, ושמה להיות נע ונע זה ממש ממש לא נעים בלשון עדינה. שמה אתה צריך שיהיה לך מקום, איזה בית תבנו לי ואיזה מקום מנוחתי. אדם צריך שיהיה לו מנוחה. אדם דואג פה לבית, צריך שיהיה לו בית למעלה, שמה זה הבית העיקרי. אז אם האדם מקבל פה את הכל, אז זה כללה גדולה. אז אומר רבי נשחי, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. אני נותן לפניכם היום, כמו שאני נותן לכם שמש, והשמש יש לה דבר והיפוכו, אז כך גם תדע שהברכה והקללה זה דבר והיפוכו. הברכה, אתה מקבל פה עכשיו שפע,
אתה יכול ליהנות מהשפע הזה, ותדע לך שכל מה שנהנית, לא ניקו לך בשמיים כלום. עוד אתה תקבל על זה שכר שקיימת תורה ומצוות. אבל מאידך, אם אתה נהנה מהעולם הזה, ולא קיימת תורה ומצוות, ולא כלום, כל מה שנהנית, תדע לך, יש חשבון ארוך. זה והכללה. אבל חתם סופר מוסיף, הברכה והכללה. אומר, את הברכה אשר תשמעו על מצוות השם אלוהיכם. והכללה, אם לא תשמעו על מצוות השם אלוהיכם. אדם צריך לדעת שהברכה הכי גדולה זה אשר תשמעו על מצוות השם אלוהיכם. זה הברכה הכי גדולה וטובה שיש לאדם. והכללה הכי גדולה שיש לאדם, אם לא תשמעו על מצוות השם אלוהיכם. עוד לפני שממשיכים להגיד לו וסרתם מן הדרך ובר מינן מי שלא ישמע יהיה לו צח כללות, עוד לפני כן. עצם זה שהוא כבר לא שומע, תדע לך, הברכה הכי גדול זה שאתה לא, שלא שומע בכל השם. הברכה הכי טובה, הכי גדולה שיש, זה שבן אדם שומע בכל השם. הזכרתי פעם מה שהבן איש חיים מביא על המשנה במסכת אבות. איזהו חכם הלומד מכל אדם. המדרש מביא בפרשת תולדות על הפסוק וירח את ריח בגדיו. אומר המדרש אל תקרא בגדיו אלא ריח בוגדיו. שיצחק אבינו כשיעקב נכנס עם הבגדים של עשיו לקבל את הברכות, אז יצחק הריח את הריח של הבוגדים של עם ישראל. ואז המדרש מביא שני סיפורים, אבל נספר מה שנוגע לנו. המדרש אומר על יקום איש צרורות. יקום היה בן אחותו של יוסף בן יועזר, איש צרדה. למדנו אותו שבוע שעבר על יוסף בן יועזר, היה נשיא ישראל 150 שנה לפני חורבן בית המקדש השני, והיוונים גזרו עליו להרוג אותו. ויקום איש צרורות היה בן אחותו, והוא היה מראשי המתייוונים פה בארץ ישראל. והיה יום שבת, הוציאו את יוסף בן יועזר להריגה. ובן אחותו הראו לאיזה שפלות הגיע, שבמקום שלך עמי רובה חדריך וסגור דלתיך בעדיך, תלך תתחבא, הורגים את הדוד שלך, הוא הלך לכיכר העיר המרכזית בשביל לראות איך הורגים את הדוד שלו. הוא היה מתייוון, והוא רוצה לראות איך הורגים את הדוד שלו על זה שהוא שומר תורה ומצוות. ואז הם נפגשו בדרך. אומר לו יקום איש צרורות לדוד שלו, יוסף בן יועזר, תראה את הסוס שלי שהרכיבני עליו אדוני, ותראה את הסוס שלך שאדונך הרכיב עליך. תראה, אני רוכב על סוס, תראה על איזה סוס אני רוכב, איזה סוס טוב. אני הלכתי להתייוון, תראה מה קיבלתי בתמורה, איזה ג'יפ, איזה סוס, ככה אני דואר עליו. ותראה אתה איזה סוס רוכב עליך, אתה רוכב על סוס או שהסוס רוכב עליך? תראה אתה סוחב איזה קורה שסוחבים איתך בשביל להעמיד אותה בכיכר העיר המרכזית. ואמר לו יוסף בן יועזר, אם לא עושה רצונו כך, אם לא עושה רצונו, מי שעשה רצונו כך, אני, אז לעוברי רצונו, אתה שעובר רצונו של השם, אני כנראה פעם אין צדיק בארץ אשר נעשה טוב ולא יחטא. עשיתי פעם איזה משהו נגד רצון השם, אז מגיע לי עונש. אז אני הולך מקבל איזה סבל דקה שתיים, וזהו, אחרי זה אני לא מרגיש כלום. זה לא עושה רצונו. עוברי רצונו, מי שעובר רצון השם, דקה שתיים הוא יקבל. בר מינן. אמר לו, כלום יש מי שעושה רצונו יותר ממך? ואמר לו, אם, אז לפני כן הוא אמר לו, הוא התגאה בסוס שהוא רוכב עליו, אז הוא אמר לו, אם ל... עוברי רצונו כך, לעושה רצונו על אחד כמה וכמה. אתה כאילו מתפאר, תראה כמה אני נהנה. אז אמר לו, אם לזה שעובר על רצון השם, תראה איך הוא רוכב על סוס, איך הוא נהנה, אתה עובר על רצון השם, אבל כנראה פעם עשית משהו. אולי בבר מצווה שלך פעם אחת הנחת תפילין, פעמיים הניח תפילין, פעם אחת בבר מצווה, פעם שנייה בארון. אז אם פעם אחת שהנחת תפילין, תראה מה קיבלת, אז לעושה רצונו, אתה יודע כמה הוא יקבל? אז הוא שאל אותו, ומי יש מישהו שעשה רצונו יותר ממך? אז הוא אמר לו, אם לעושה רצונו כך, אז לעוברי רצונו, על אחד כמה וכמה יקבל עונש. אומר המדרש, נכנסו הדברים בליבו כארס של נחש. יוסף בן יועזר, שהוא אמר את זה, לשמוע את זה ממנו, זה להתחשמל מיראת שמיים. כלומר, זה כמו שיחת מוסר הכי עצומה שיש בעולם. נכנסו הדברים בליבו, והלך וקיים בעצמו ארבע מיטות בדין. המדרש מביא שם, הלך, תקע קורה באדמה, העמיד גדר של אבנים, השעין אותם על עצים, הדליק את נעץ חרב בצורה הפוכה, ותלה את עצמו על החבל, הדליק לפני כן את האש,
תלה את עצמו על החבל, כשהחבל בא, כשהאש הגיעה על החבל, שרפה אותו, את החבל, אז הוא נפל, נפל על, על החרב, והעצים האבנים שנשענו על העצים, העצים נשרפו, אז גם הם נפלו. סקילה. סקילה, שרפה, הרג וחנק. אומר המדרש, יקום יוסף בן יועזר לפני שנפטר, ראה, נתנמנם, וראה את מיטתו של יקום איש צרורות פורחת באוויר. הוא נפטר. אמר, בשעה קלה כדמני זה לגן עדן. תראה זה, עשה תשובה, השיג אותי, הלך לגן עדן לפניי. אומר הבן איש חי, איזה הוא חכם, הלומד מכל אדם. אתה רואה איזה אדם שהוא עושה רצון השם, באמת עושה רצונו. ואתה מסתכל עליו, אתה אומר, תראה כמה הוא סובל, איזה איסורים, כמה יש לו. תגיד, אם לעושה רצונו כך, הוא עושה רצון השם, ובכל זאת הוא סובל. אם לעושה רצונו כך, לעוברי רצונו על אחת כמה וכמה. ואתה רואה מישהו שהוא בכלל רחוק, רחוק מזרח ממערב מהיהדות. ובכל זאת, תראה כמה הוא נהנה, איזה בתים טובים, איזה עושר, יש לו כל טוב. תגיד, אם לעוברי רצונו כך, לעושה רצונו על אחת כמה וכמה, אז זה פירורים של מצווה. רק אין לו, הוא אין לו מה לשלם למעלה. איך היה אומר הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה, היה אומר, יבוא רשע למעלה לשמיים. מה יש בשמיים? צדיקים יושבים עטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אומר, אדם יבוא, אדם שהיה משתתף בשיעור, יגיע למעלה לשמיים, יישב למעלה בשיעור, יבואו רבנים, יסבירו לו, מה לא הבנת בשיעור? תשאל כל מה שאתה רוצה, יש לי, הוא ישאל, הוא יהנה. בשבילו, זה ההנאה הכי גדולה שיש בעולם. אבל הוא איזה רשע, מעולם לא שמע מילה של תורה. יישב למעלה, יגידו לו, תשמע, יש גזרות של יח דבר, 18 דברים, מה זה יח? לא יודע מה זה. לא מבין כלום. בשבילו זה גיהנום, אז הוא יגיד, מה? זה גן עדן זה? הבטחתם לי, מי שיעשה מצוות יקבל זה תורה וזה שכרה, ככה הוא יגיד. אומר לו, טוב, למעלה, בין כך אתה תתייבש שם, אין לך מה לעשות שם. בוא תקבל את הכל פה בעולם, מה אתה נהנה מכדורגל, אתה נהנה מכל ה... כך תשתה ותקבל הכל. אבל זה השם ישמור, משלם לסוניו אל פניו לעבידו. למעלה, אדם שמקבל שכר של העולם הזה, אז אדם שמקבל שכר של מצווה פה בעולם, זה כמו שתיתן יהלום לתרנגול. תרנגול מבין משהו ביהלום, הוא ינקור אותו מכל הצדדים, אולי יש פה איזה גרגיר של חיטה, אולי יש איזה פירור של סומסום, אבל הוא לא נהנה כלום. ככה זה, השכר האמיתי זה למעלה. זה האדם, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה, הברכה הכי גדולה שיש לאדם, זה אשר תשמעו על מצוות השם אלוקיכם. אבל אפשר להגיד עוד דבר, ראה, זה בסימן קריאה, ראה, אנוכי נותן לפניכם ברכה וכללה. שהאדם ידע שכל מה שיש לו, זה אנוכי נותן לפניכם. גם כשזה ברכה, וגם כשזה כללה, בן אדם הולך וטוב לו, בן אדם הולך ולא טוב לו, פתאום פה הוא נתקע, ולפעמים הולך לו, כל מה שיש, תדע לך, אנוכי נותן לפניכם. זה רק אני. כל מה שאתה רואה פה, זה עשה לי, וזה פינצ'ר לי, והוא תקע אותי, וזה נכנס לי פה, וזה הלך לי שם. זה, אלה פה מישהו מושך את החוטים, והם עושים, למראית העין הם עושים את זה. אבל באמת, אנוכי נותן לפניכם. את הברכה והכללה זה הקדוש ברוך הוא נותן. ויש אבן העזרה מעניין בפרשה שלנו. על הפסוק, בנים אתם להשם אלוהיכם. אומר אבן העזרה, בנים אתם להשם אלוהיכם, לא תתגודדו ולא תשימו כוחה בין עניכם למת. אחר שתדעו, אומר אבן העזרה, אחר שתדעו שאתם בנים להשם, תדעו שאתם בנים להשם, והוא אוהב אתכם יותר מהאב. שומע מוטי, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבה יותר ממה שאבא אוהב את הבנים שלו. לכן אל תתגודדו על כל מה שיעשה. כל מה שיקרה לך, אל תצטער. כי כל אשר יעשה, לטוב הוא. כל מה שהוא עושה זה לטוב. ואם לא תבינו, ואם אתה לא מבין, קיבלתי סתירה, מה אני אגיד לך תודה? כאשר לא יבינו הבנים הקטנים מעשה אביהם, רק ישמחו עליו, אבא יודע מה הוא עושה, כן תעשו גם אתם. כי עם קדוש אתה, ואינך כשאר כל הגויים, על כן, לא תעשה כמעשיהם. לדעת שהכל מפי העליון לא תצא הרעות והטוב. לדעת שכל מה שנעשה זה הכל בידי שמיים. ראה, אנוכי נותן לפניכם היום. הרב קוק של רחובות, שיהיה בריא, אז הוא סיפר שבשבת אחת הוא הגיע לבית
והוא רואה טוקי. טוקי יפה, על השולחן, שבת. החלון היה סגור, אז הוא אמר, אני אשאיר את החלון סגור, אני לא אפתח. יבוא הנכד, ויסתכל מהטוקי, יסתכל עליו, ייהנה, הצגה בחינם. תוך כדי שהוא ככה מדבר ומתארגן, אז הטוקי ככה תפס את הכנפיים שלו, ורץ בכוח לכיוון החלון, אבל החלון היה סגור. חלון שקוף, אבל סגור, אז הוא נתקע בחלון ונפל. וישיר מוקצה, הוא לא יכול להרים אותו, אז ישיר אותו שם ככה. אחרי כמה דקות, הטוקי התאושש, ועוד פעם התרומם, תפס תנופה, בכוח הלך לכיוון החלון, נתקע ונפל. והוא ישיר אותו שם. ואז הוא אומר, התחלתי לחשוב, יש פה צער בעלי חיים. עוד כמה דקות, כשהוא התאושש, אז עוד פעם יתחיל לעוף, ילך לכיוון החלון, הוא ירצה לעוף. הוא מפחד, הוא רואה פה כבר תנועה של בני אדם. אז אבל הרי הנכד ייהנה, אבל יש פה צער בעלי חיים, לעומת זה. אז הוא אומר, הוא הלך, פתח לו את החלון. הטוקי אחרי כמה דקות התאושש, פתח כנופיים וברח. הוא אומר, כשהוא יצא, אז התחלתי לחשוב, מה הטוקי עכשיו חשב כשהוא באוויר? אומר טוקי, אז איך חושב? אני הלכתי, נתתי איזה מכה אחת, טוק! לא הלך. נתתי מכה פעם שנייה, לא הלך. בפעם השלישית, זהו, זה נכנע, זה הלך. אומר הטוקי הזה, אם היה לו שכל, אתה חושב שזה אתה? עוד 20 פעם היית הולך, הטוקי האמת והחלון לא היה נפתח. ואני פתחתי לך את החלון. הוא אומר ככה גם בן אדם מנסה, עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. וכנראה הוא התפלל איזו תפילה בכוונה, אז הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, יאללה, תוציאו לו את המפרעים שלו. הוא אומר, זהו, זה אני. זה בגלל שאני הפעלתי לחצים, זה בגלל שאני עשיתי ככה. אתה, ראש של טוקי יש לך, אתה חושב שזה אתה. זה לא אתה, זה... זה, ראה, אנוכי נותן לפניכם היום. זה הכל הקדוש ברוך הוא נותן. ואני מסיים. נתון תיתן לו. הפרשה שלנו יש הרבה מצוות עם כפל. כי פתוח תפתח את ידך לו. כתוב, לא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. אומרים בדרך רמז, לא תקפוץ את ידך מאחיך האביון. למה? כי פתוח תפתח את ידך לו. הרי בסופו של דבר, אחרי 120, אז מת, צריך לפתוח לו את הידיים. אסור לקבור מת כשהידיים שלו סגורות. לא תקפוץ את ידיך מאחיך. כי פתוח תפתח. בין כך כל בן אדם יפתח את הידיים בסוף, ובשעת פטירתו של אדם, מה מלווים לאדם? רק תורה, מעשים טובים, צדקות. ובפרשה, מי שישים לב, יש הרבה פעמים שהתורה כותבת את המצוות שהתורה מצווה לתת בכפילות. כי פתוח תפתח, נתון תיתן לו, ענק תעניק לו, הכל כפילות. זה... וזה אומרים בדרך רמז, לא תראה לביתה משלג, כי כל ביתה לבוש שנים. אל תקרא שנים אלא שניים. כי יש כל השניים האלו שהתורה אמרה, ענק תעניק, נתון תיתן, הכל זה, נתון תיתן, השב תענק תעניק, פתוח תפתח, הוא תמיד נותן שניים. כאילו מקיים את הציווי הזה שהתורה נתנה שניים. אבל ראיתי פירוש לפני כמה שנים, שאמר אותו חכמיד הפתיה, זכר צדיק לברכה, היורצייט שלו בשבת, אז זה דבר בעיתו מה טוב להגיד משהו בשמו. סמוד התלמיד שלו, חכם אברהם חי, נכון, היה תלמיד שלו. סיפר לי המור אבי, שיהיה בריא, אמר לי שהוא היה בבני ברק לפני קרוב ל-50 שנה. אז הוא אומר, אני ישמנו שם בין מנחה לערבית, והיה שם איזה יהודי מבוגר, אבו חזקל קראו לו, היה לו בית הכנסת, הוא היה גבאי. הוא אומר, אני ראיתי, הוא סיפר להם שהחמיד הפתיה הביאו לפניו איזה נער או נערה שהיה להם דיבוק, היה להם רוח רעה. הוא אומר, אני ראיתי איך שהוא צועק עליו, שאול, תלע, כאילו תצא. והיה לפעמים, היה עקשן הדיבוק הזה, לא היה רוצה לצאת. אז הוא היה מייחד יחודים, היה אומר כל מיני שמות הקודש, היה משביע אותו, והוא היה, בשבילו זה כמו מכות אש שהוא מקבל. הוא אומר, אני יוצא, אני יוצא. ולפעמים היה שקרן. הוא בעצמו מספר, כותב בכתבים שלו. לפעמים הוא היה משקר עלינו. היה אומר, אני יוצא, והוא לא יוצא. הוא היה יודע. יודע אם הוא יצא, הוא לא יצא. היה
חד בדרה. היה איש אלוקים קדוש. האבא שלי, אבא שלי, זה אמא שלי ואבא שלי, לא היה להם ילדים. אבא שלי ביקש מהם שילכו אליו, ואז היה להם ילדים. אחרי מדפתיה. בזמן... כמה שנים? הוא נפטר לפני 75 שנה. לא, את לא זה אולי, הבן. אלפיה, אלפיה, אני אצחק אלפיה. זה אבא של סבא של חבר שלי. כן. אז לא, אז אני מדבר עם אמא שלי היום בגיל 60 ואני 4, עד לפני 65 שנים. אולי זה עוד מישהו. לא מצחק אלפיה. פתיה, אולי פתיה. הוא חכם מדפתיה. היום קוראים פתיה. פתיה, אחרי דפתיה. כל פנים, בזמן שהיה מלחמת העולם השנייה, סיפר לנו את זה חכם שלום, הוא היה ילד, ככה הוא סיפר שהוא זוכר את זה. והיה פחד עצום פה בארץ ישראל, שהגרמנים ייכנסו, הפחד היה, זה היה אוטוטו, הם נכנסים, הם כבר הגיעו למצרים, זה היה עניין של יומיים שהם נכנסים כבר לארץ ישראל. וחכם מדפתיה אמר להם שיש לו כוח לעצור את הצבאות של גרמניה. הוא אומר אבל שהוא יודע שהוא ילך, הוא מוכן למסור את עצמו כפרה על עם ישראל. והוא מספר שהוא ראה אותו מתגולל בחצר של בית הכנסת. הוא אומר, ואני זוכר עוד בתור ילד שראיתי שהכובע שלו, תוך כדי גלגולים נפל לו הכובע. היה מזעזע לראות את זה, כשהוא מתפלש בעפר. אבל באותה שנה נעצר. סיפר הגבאי של קבר רחל, גבאי הזקן. מה זה באותה שנה נפטר? באותה שנה הוא נפטר. נעצרו הצבאות של הגרמנים, באותה שנה הוא נפטר. תש"ב. הגבאי של קבר רחל, של אז, שקיבל שליחות מחכם מדפתיה, שהוא ביקש ממנו, תכין לי את קבר רחל היום, כאילו שיהיה פתוח, עם תאורה, שבמשך הלילה רוצים לבוא ללמוד פה, לעשות תיקונים, לעצור את הצבאות של הגרמנים. הוא אומר, בסדר. הוא פתח את הקבר, הכין את כל התאורה, מה שצריך, אני לא יודע מה היה אז, לפני ש... והוא אומר, הגיעו חכם מדפתיה עם 60 תלמידים שלו. וכל הלילה ישבו ולמדו, ואומר למחרת, היה גר שם איזה נוצרי אחד. ואז הוא שואל אותו, תגיד לי, מה כל הצעקות האלה ששמעתי פה בלילה? אז הוא אומר לו, באו לפה רב גדול עם תלמידים שלו, והתפללו בשביל לעצור את הגזרות, שהגרמנים לא ייכנסו לארץ. אז הוא אומר, הוא התחיל לצחוק עליו. אומר לו, די, די, נו, תוך 48 שעות הם נכנסים לארץ ישראל. הוא אומר שבאמת באותו יום, או משהו שכמה שעות, הם קיבלו נסיגה, כל הכוחות של הגרמנים נסוגו אחורה, היו צריכים לקחת את הכוחות שלהם למקום אחר, ונסוגו אחור. האדמור מגור כשעבר שמע את התפילות באוהל רחל, בית הכנסת של העיראקים בירושלים, שמע את התפילות, אמר, אני, ברור לי שהתפילות האלה יתקבלו. הגרמנים לא ייכנסו לארץ ישראל. היה כוח של התפילות שהם נאמרו מלב טהור, זה היה חד בדרה, היה לו כוח עצום ונורא. מה שהוא תיקן, מה שהוא עשה, את כל הנשמות שהוא תיקן, כל הגילויים, כל הפירושים היקרים שהוא כתב על הידרה רבה, הידרה זוטה, אפלה ואפלת. על כל פנים הוא מפרש, כבר בפרשה שלנו שאנחנו אומרים, נתון תיתן לו ולא ירע לבביך, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוהיך. אז הוא מביא שבנביא כתוב, אני מדבר בצדקה רב להושיע, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. הזכות שלנו שאנחנו בעזרת השם ניגאל, הגאולה השלמה הקרובה, זה בזכות הצדקה. כשבן אדם מפזר לצדקה, לא עושה חשבון, ראוי, לא ראוי. כשבן אדם לא עושה חשבון, גם הקדוש ברוך הוא לא עושה חשבונות. ראוי, לא ראוי. אתה לא עושה חשבונות, גם אני לא עושה חשבונות. אבל אם בן אדם מתחיל לדקדק ולעשות חשבונות, זה ראוי או לא ראוי? גם הקדוש ברוך הוא ידקדק על אוויר, ראוי או לא ראוי? תקן? הוא אומר, אני, לילה שלם, מסכן דחוק, אין לו מה לעשות, אז הוא חושב עם עצמו, ילך לעשיר הזה, יבקש ממנו הלוואה, ילך לזה, יבקש ממנו הלוואה. לילה שלם הוא מתהפך מצד לצד, מצד לצד, עד שבארבע לפנות בוקר הוא אומר, טוב, למחרת אני אלך לעשיר פלוני, אבקש ממנו הלוואה. למחרת, אחרי התפילה, כל הלילה הוא לא ישן, אחרי התפילה, ניגש לעשיר, אומר לו, אני צריך לדבר איתך, תשמע, אני ממש במצב שלי קשה, אני מבקש ממך הלוואה. אז העשיר ישר אומר לו,
תראה, בעוונות הרבים, העסקים שלי לא כל כך מרנינים, זה לא כמו שהיה. זה, השם יעזור, השם יעזור. אז הוא אומר, עצת עני תבישו, כי השם מחסהו. כתוב בתהילים, עצת עני תבישו. אתה מביש את העני עם העצה שלו, כל הלילה מתייעץ עם עצמו. מה לעשות, מה לעשות? בסופו של דבר, החליט טוב, אני אלך לעשיר הזה. עצת עני תבישו, מה אתה אומר לו? השם יעזור, השם מחסהו, השם יעזור, השם יעזור. אז הוא אומר, מי ייתן מציון ישועת ישראל? איך ישועה תבוא? הרי ישועה תבוא מצדקה. אני מדבר מצדקה רב לא הושיע. ציון המשפט יפדה ושווה מצדקה. עד רבה, נתון תיתן לו, ולא יראה לברכה ותתך לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוהיך. עד רבה, בגלל זה, אז הקדוש ברוך הוא יברך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.